שלושה ימים אחרי האירוע הקשה על גבול הרצועה, הרמטכ"ל רב אלוף אביב כוכבי הגיע לפני זמן קצר לבקר את הלוחם שנפצע אנושות. רב אלוף כוכבי שהגיע לחזק את בני המשפחה ספג ביקורת, והם לא חסכו ממנו שאלות קשות. ביקשתם הוראה ברורה לא להיכנס לפה. מוקדם יותר הגיע לכאן מפקד פיקוד הדרום האלוף אליעזר טולדנו, ונתקל גם הוא בביקורת חריפה של בני המשפחה. הם צעקו לעברו, תפשוט את המדים ותתפטר. האלוף טולדנו ענה בתגובה, אני לוקח אחריות. את הביקורת הקשה ביותר ספג אתמול ראש הממשלה נפתלי בנט. עם ראש הממשלה לשעבר נתניהו השיחה הייתה אמנם יותר נינוחה, אבל גם ממנו לא חסך האב יוסי ביקורת. אנחנו מחבקים אתכם. אני חושב שכל עם ישראל מחבק אתכם כרגע. הוא מחבק את ברם. כן, תודה. שלא יברך אותך גם. אלה לא יודעים לקחת אחריות ממשלתית, כולה ביחד, לעשות סוף לנגע הזה שקורא לנו לחיילים, זה בן היחיד יש לי. ריבונו של עולם, תשלח רפואה שלמה במהרה לכל חולי עמך ישראל. שלעולם תשלח רפואה שלמה לגיבור ישראל, בראל אחיה בן ניצה. וזה כבר לפנות בוקר, אירוע מרגש מאוד שלא נראה מעולם כאן בבית החולים סורוקה בבאר שבע. רק כמה מטרים מתחת לחלון החדר שבו מאושפז במצב אנוש בראל אחיה, זעקו כל כך רבים למען רפואתו, באו לחזק את יוסי וניצה, באירוע שהעברנו בשידור חי בפייסבוק של כאן חדשות. 2,000 איש. זה רוממות, רוממות. זה מראה שזה תפילות, סליחות בצורה לא רגילה. מה זה? זה רומם אותי, נתן לי תקווה. אנחנו פשוט היינו בהלם שכל כך הרבה אנשים כאילו מראים את החמלה הזאת ואת החיבוק ואת האהבה, וזה פשוט מעצים וגורם לך לחלוק את הכאב הזה עם עוד. היום אחרי שעבר ניתוח נוסף, מצבו של בראל עדיין קשה מאוד, וגם הלילה הזה יגיעו רבים כדי להמשיך ולהתפלל לרפואתו של הלוחם הפצוע.